הקדוש ברוך הוא לקח את הקדושים האלה שנהרגו על קידוש השם. אדם שנהרג על קידוש השם, הוא מגיע להיכלות בשמיים גבוהות מאוד שאין לנו שיג והשגה בהם, לא יודעים בכלל להבין בדברים הללו. אבל אנחנו צריכים לדעת שהם נהרגו על קידוש השם, אנחנו צריכים לחיות על קידוש השם. מה יותר קשה, אחים יקרים? לחיות על קידוש השם או למות על קידוש השם? למות על קידוש השם, זה השם ירחם, זה זוועה, אבל לכאורה זה כמה דקות וזה נגמר, ואדם עולה לשמיים. לחיות על קידוש השם זה הרבה הרבה יותר קשה. לחיות על קידוש השם זה כל יום, כל רגע, כל שעה וכל שנייה. עוד ניסיון, ועוד ניסיון, ועוד ניסיון, ועוד ניסיון. כל רגע נתון שאדם מקיים תורה ומצוות ודבק בקדוש ברוך הוא, הוא חי על קידוש השם. כל רגע נתון שאדם מתגבר על היצרים שלו, על הניסיונות שלו, הוא חי על קידוש השם. כל ראייה שאדם נמנע לראות, לחיות על קידוש השם. כל שבת, כל תפילה, כל תפילין, זה להמשיך ולחיות על קידוש השם. זה הרבה יותר קשה מלמות על קידוש השם. הם זכו ומתו על קידוש השם. אנחנו צריכים להמשיך את המורשת שלהם ולחיות על קידוש השם. וגם שיש דברים שאנחנו לא מבינים אותם, זה לא מפריד אותנו מאבא שלנו חס ושלום. שהקדוש ברוך הוא יביא אותנו לידי ניסיון ולא לידי ביזיון. לא מרוצים, לא בניסיונות ולא בשכרם, אבל יש מצבים שאנחנו צריכים להגיד וידום אהרון, לשתוק. שיבה של גדול בענקים של רבי ליאור בקשידורון. וידום אהרון, מה יש להגיד? כזה גדול בישראל הלך ממה? מהקורונה? אין לנו סוג ושיח. נפטר יהודי, ראש ישיבה, בין 48 עם 14 ילדים, יש לנו הבנה מה זה? מה הרצון של הקדוש ברוך הוא בזה? אין הבנה בזה. אלוקים פתרונים, הקדוש ברוך הוא טוב ומטיב לכל, אנחנו רואים חצי תמונה.